שלום. יצאנו עם המצלמה הנסתרת לבדוק בכמה חברות נדלן, מה השתנה במחירי הדירות החדשות, והאם יש מבצעי קורונה. התחלנו בחברת אורה, משווקת דירות ברמת גן. עבדתם במהלך הקורונה? כל הזמן, לא עצרנו לרגע. למחיר שנתתי לך 2,370,000, מדובר על קומת 9, 2,320,000. זה הכי הרבה הנחה שאתה יכול לעשות לי? בקומת 50,000 שקלים הנחה? ולא מכוח של ממש, אנחנו מקבלים הנחה של 50,000 שקל, סכום לא מבוטל, אך לא הנחה משמעותית ביחס לעסקה של אחרי משבר, אז המשכנו לנסות. קיוויתי שאני אצליח להשיג יותר הנחה. למה, למה ציפית? ציפיתי לרדת ל-2,250. כמה מהמשפחה בהייטק? בהייטק? כן. למה? לשם לשם למטה. כן. מחיר הייטק זון, 2,252,000. אמנם צריך להיות במועדון לקוחות, אבל אם מכירים מישהו, אפשר להשיג הנחה של כ-120,000 שקל על דירה חדשה מקבלן. משם המשכנו לפרויקט של חברת אפריקה ישראל בהרצליה. האמת שקורונה לא עצרה אותנו, המשכנו רגיל, דירה של 100 מטר, גינה 120 מטר, היא עולה 3,280. זה מחיר סופי או אם זה לא מחיר סופי? זה לא מחיר סופי, יש עוד קצת על מה לדבר, ועכשיו יש כל מיני הטבות. מתוך שלל ההטבות, נציגת המחירות מציעה לנו משכנתה מתחשבת עם ריבית משתלמת ומפרט מטבח זול יותר, אבל אותנו מעניין את השורה התחתונה. איך מורידים את מחיר הדירה? לאחר כמה ימים, הנציגה חוזרת אלינו לטלפון עם חדשות טובות. סמן שזה הולך לכיוון טוב. יש סיכוי, אני אומנם קצת מעל 3,000,000, סביב 3,040,000. הנחה של 240,000 שקל, לא בטוח שהיינו מצליחים לקבל הנחה בסכום כזה לפני עידן הקורונה, ועוד באזור שהביקוש בו גבוה. אנחנו מצויים היום בפרק זמן צר וקצר שבו אפשר להשיג הנחות יפות בשוק הדיור. גם ברעננה, דירות חדשות מקבלן בהנחה של עד 300,000 שקל, וגם תנאי התשלום משתלמים במיוחד. לפני הקורונה כמה היא עלתה? לפני הקורונה היא, המחיר שלה של 2,690. ואפילו בא היום, בערב, כמה הדירה הזאת עולה? 2,390. ובגלל הקורונה בעצם הורדתם 300,000 שקלים? כן, אמיתי, בגלל הקורונה, המחירות הפסיקו. היינו מורידים לפני, אבל לא בפרופורציות כאלה. המזל שיש את הקורונה. כן, תלוי למי, אבל כן. צריך לקחת בחשבון שגם בתקופה הזאת של מבצעים, הנחות והטבות, עדיין הקונה לוקח על עצמו סיכון מסוים, כי אנחנו לא יודעים עוד מה קורה מבחינה בריאותית, ואנחנו בוודאי שלא יודעים מה קורה עוד מבחינה כלכלית. אז למי מאיתנו שיש היכולת לרכוש דירה אחרי המשבר, אל תמהרו לבצע עסקה ללא התמקחות. זה עשוי להוזיל את הדירה בעד מאות אלפי שקלים.